טוב, מתחילים את הבלוג ב3, 2, 1, אקשן. כן, אני חיה בסרט שהחיים שלי זה סרט. נראה לי כל אחד מאיתנו מרגיש שהחיים שלו סרט. גם אתם מרגישים שאתם חיים בסרט? אני לא חושבת שזה רע לחיות בסרט. כל החיים שלנו זה סרט אחד שלם. תחשבו על זה שנייה. יש לנו אירועים משמחים, יש לנו אקשן, יש לנו אירועים עצובים, יש לנו כל מיני חוויות מטורפות. וכל אחד מאיתנו הוא השחקן הראשי בסרט של עצמו. זה למה כשאומרים לי, נגיד, חיה בסרט, אני לא נעלבת מזה. כן, אני חיה בסרט. כרגע אני חיה בוולוג, כי אני מצלמת לכם וולוג היום. אז היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד וולוג. אגב, איזה חמוד זה. יוטיוב הביאו לנו את זה, כי היה לנו מפגש יוטיוב במחשב. בא לי שיחזירו כבר את המפגשים הפיזיים, שאני יכולה לפגוש את הבני אדם. אני מתגעגעת לזה. אבל לאט לאט, הקורונה אומרת לנו ביי, ואנחנו אומרים לה ביי, אופי מכאן ומהר מתוקה. הם הביאו יחד עם זה גם גירים חמודים, שאני אוכל לקשקש. הם הביאו גם את התיק בד החמוד הזה ואת המדבקה הזאת, שהאמת שכבר פעם קיבלתי את זה, אז הדבקתי את זה על המחשב שלי, אז אני אביא לניקיטה. אגב, אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת. אז למי שלא יודע, לניקיטה יש גם ערוץ ביוטיוב, יש לו שם סרטונים מדהימים, והוא בדיוק עכשיו חושב על תכנים חדשים לערוץ שלו. בא לי לפרגן לו, כי באמת מגיע לו, הוא עוד שנייה ב-90,000 רשומים. אז אם אתם רוצים להירשם לערוץ שלו, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. וניקיטה, אם אתה רואה את הוולוג הזה, כי לאחרונה שמתי לב שאתה צופה לי בוולוגים, אז אני אוהבת אותך. איזה קיצ'י. בוא נפסיק את זה עכשיו. אז אני עכשיו אכתוב ביומן כל מיני דברים שאני רוצה לעשות השבוע, גם את המטרות וגם את המטלות. עכשיו שחושבים על זה, זה אותה מילה רק עם שינוי של אות אחת, ריש ולמד. אני רוצה לפרגן לאחת החברות שלי, שגם היא יוטיוברית בעצמה, האמת שהיא בין הוותיקות, אין לה מושג שאני מדברת על זה בוולוג, למרות שהיא כן צופה לי בוולוגים. אז היי קים, מה קורה? אז קוראים לה קים עדן גזית. אני רוצה לפרגן לעסק שלה, כי היא באמת משקיעה בו בטירוף. יש לה עסק שנקרא קייג' סטייל, והיא הייתה אצלי לא מזמן, והיא הביאה לי סקרנצ'יז, כי היא יודעת שאני שרופה על סקרנצ'יז, ומדבקות ליומן, כי אני גם מכורה למדבקות. אז בא לי עכשיו להשתמש במדבקות. דרך אגב, המדבקות האלה זה עבודת יד שלה, שהמדבקות מהממות. תגידו, גם אתם אוהבים להשתמש בסקרנצ'יז כקישוט? כי אני פשוט כזה אוהבת ככה, לשים את זה על היד. אגב, גם הסקרנצ'יז שלה זה עבודת יד שלה, זה היא ממש תופרת את זה. חוץ מזה שזה מהמם בטירוף, גם הבדים עצמם ממש איכותיים. הבד הזה ממש נעים. לשים אותו על השיער. ייי! אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של האתר של העסק שלה, למי שרוצה לרכוש. היא מוכרת שם כל מיני ציוד לבית ספר וכל מיני אקססוריז. אני מרגישה שאני אומרת את זה כל כך הרבה, אבל אני באמת מאמינה בזה, שאם יש משהו שאתם רוצים להגשים, נגיד אתם רוצים לפתוח עסק, תעשו את זה, תדעו שזאת עבודה קשה וזה תהליך, אבל לכו על זה, לא משנה, אנשים לא מאמינים בכם, אומרים בחיים לא תצליחו, אל תקשיבו לכל הדברים האלה, בסופו של דבר, הכל תלוי בכם. אני שמה לב שיש לי מלא חברות שפותחות עסקים, ואני כזה, וואו, איזה מדהימות, כל הכבוד, באמת, מורידה את ה... קוקו, כי אין לי כובע. טוב, אז יש לי חבילה בחדר עבודה שלי, שלא פתחתי אותה כל כך הרבה זמן, כבר שכחתי שהיא קיימת. תקשיבו שאני מאלה שיכולים לא לפתוח חבילות במשך כל כך הרבה זמן, כאילו אין לי בעיה להתאפק. גם אתם כאלה, או שדווקא אתם כאילו אין לכם סבלנות ואתם חייבים לפתוח את החבילה בשנייה שאתם מקבלים אותה? כי אני אומרת, לא, אני אפתח את זה מתישהו באיזה ולוג. אומייגאד, זה כבד. אמרו לי שזה מחול, ואני כזה, מה? אני לא אמורה לקבל חבילה מחול. ואז קראתי שרשום כאן משיאין, ואני כזה, מה? אבל בדרך כלל שיאין מביאים חבילות שרשום כזה בענק שיאין, נכון? הזמנתי כלים למטבח, כן, אני יודעת שזה נשמע מוזר, אבל
לא, זה לא מוזר. אני נמצאת הרבה במטבח. אני צריכה כלים למטבח. טוב, אז כמו שאתם יודעים, עשיתי כמה פעמים שיתופי פעולה כאלה עם אתר שיעין, שאני בוחרת כל מיני מוצרים מהאתר שלהם, הם שולחים לי, ועושה לכם סקירה. רק שהפעם החלטתי לגוון, כי לשיעין יש באמת מלא קטגוריות, אין להם רק בגדים. תשמעו, זה לא דברים הכרחיים, אבל זה יהיה מגניב לראות אם זה באמת עובד, או שזה לא שווה את זה. יש כאן גם דברים שלא קשורים למטבח. אני אשים לכם את כל הכישורים לכל הפריטים שאני אראה לכם בתיבת מידע למטה. ואם אתם רוצים להשתמש בקוד קופון שלי, הוא נותן לכם 15% הנחה. וחשוב לי להדגיש שהקוד שלי שווה מכל מחיר. עד 500 שקלים זה משתלם לכם להשתמש בקוד הזה. מ-500 שקלים ומעלה זה כבר לא משתלם ממה שבדקתי ממש עכשיו באתר שיעין. יש להם עוד קודים. הייתי בטוחה שהבד יהיה לא משהו, ואני מופתעת. זה וילונות, ורצינו בעצם וילונות לסלון. לחלונות שיש כאן. חיפשתי משהו לבן ואטום, ואני מופתעת לגלות שזה באמת ככה. זה לא שקוף ממה שאני רואה. זה בד עבה כזה. אומייגאד! זה בעצם קופי וויסק, שזה בעצם מערבב לכם את הקפה, שוקו, מה שבא לכם. אנשים בדרך כלל משתמשים בזה לערבב את הקפה הקוריאני. אז זה מפלסטיק, וזה לא. ככה זה נראה. צריך סוללה. אפילו שתיים. משתמשת בסוללות של השלט. אני אלחץ. אומייגאד! וואו, זה מתחרפן. זה נראה כמו הדשה של מצלמה, שזה לא יבלבל אתכם. זה בעצם כוס. אני עלולה להתבלבל בטעות, שזה דומה בקטע מפחיד. איזה מגניב! יש כאן לפתוח ולסגור. אני מתה כבר להשתמש בזה. זה בעצם 3-1 ספירליזר. אפשר לגרד כל מיני ירקות בצורות האלו. אז ככה המכשיר הזה נראה. ופותחים. הדבר הבא, אלקטרוסטטיק מיני דרייר. ניקיטה אמר שזה יהיה ממש הכרחי, כי כמו שאתם יודעים, בני עולה על הספה, וגם לכלב העתידי שלנו. כלבים משאירים מלא שערות. ככה זה נראה, וזה המאחורה. ויש לי את הכפתור הזה שאני מסובבת. הנה, תראו. אפשר לנקות עם זה מצעים, וואלה. כלבים. מה? שטיחים וחליפות. זה כזה קוטה שום. ככה זה נראה. אני פשוט מכניסה לכאן את השום וכמו איכת. ואז מכאן יוצא לי כל החתיכות שום הקטנות. המוצר הבא, ממה שהבנתי חותכים עם זה תפוח. כאילו אני שמה כאן את התפוח ואז אני לוחצת. והאמצע של התפוח מן הסתם לא אוכלים. ואז את כל החתיכות האחרות אוכלים. זה פשוט מלקחיים. אפשר, אתם יודעים, להרים עם זה ספגט. סלט. מה עוד אני יכולה להרים עם זה? זיפ סליקר, שאפשר לחתוך עם זה עגבניות שרי וענבים, דברים שהם לא באמת הכרחיים, אבל אם בא לכם אז למה לא? זה כאילו כזה מקצר את הפעולה. אז ככה זה נראה. אני מכניסה לכאן את הענבים, פה יש את החותך, ואז אני עושה ככה על הכל, וזה חותך הכל. זה נראה לי כמו המערבב קפה הזה. ההבדל שזה לא עובד על סוללות, אני צריכה פשוט לערבב ככה. יש כאן שטיח. וואי, זה ממש נעים. בחרתי אחד אפור, כי הרצפה עצמה אפורה במקלחת. אתם יודעים, זה רק לנגב את הרגליים. ככה זה נראה מאחור. וואלה, נראה לי אני אקח עוד אחד כזה. יש כאן את הדבר הזה, חותך ביצה קשה. שמה את הביצה הקשה כאן. ואז אני סוגרת, וזה בעצם חותך את הביצה לחתיכות. זה בעצם למחבת, שעושים חביתה או ביצת עין. וואלה, לא ידעתי שזה יבוא שתיים. חשבתי יביאו לי אחד. אתם שמים את זה ככה במחבת, ואתם שוברים את הביצה לכאן, עד שאתם מסיימים להכין את הביצת עין. וזהו, זה מוכן, ואז יוצא לכם ביצת עין בצורה של כוכב, או של כל צורה אחרת, כי יש שם כל מיני צורות. זה גימיק מיותר, אבל אמרתי למה לא, זה יכול להיות חמוד, אם בא לי לעשות איזה משהו יפה לניקיטה. הדבר הבא, זה בעצם להמבורגר, אתם בעצם שמים את הבשר הטחון בפנים, אז זה עושה לכם את הצורה של העיגול, ואז אתם לוקחים את המכסה ומועכים. עכשיו שמתי לב שיש לזה עוד צורה, אם אתם רוצים גם להמבורגר קטן. ראיתי שלמלא אנשים יש את זה במטבח, אמרתי טוב, כנראה שזה שווה את השימוש. מבפנים יש את החותך, יש כאן פתיחה, ואפשר לפתוח את זה ולשים את כל הירקות. כשאני מושכת את החוט, זה כאילו מסתובב וחותך את הירקות.
תבנית של קוביות קרח, זה מגומי שככה הרבה יותר קל להוציא את הקרח, וגם בחרתי לקוביות ממש קטנות, גם זה מגומי. המכשיר הבא נראה מוזר בטירוף, אבל הבנתי שהוא מעולה. הזמנתי אותו בהמלצה של דקל מהאינסטגרם, זה עשוי מסיליקון וזה לשיער, זה גם עושה מסאז' לקרקפת וזה גם מעודד צמיחה בשיער. הדבר הבא, אז הקוס הזאת עשויה מנירוסטה וגם הקש, אז אני יכולה לשתות בזה גם שתייה חמה וגם שתייה קרה. פריט הבא זה בעצם ארגונית כזאת, אז זה מפלסטיק. אני בעצם אסדר כאן את כל המוצרים שאני משתמשת בהם ביום יום. זה בעצם מכשיר עדים שהוא בעצם מפיץ ריח. איזה פיצי זה! מחברים את זה לחשמל, מלא המליצו לי על זה, זה גם עושה אורות כאלה ומשנה צבעים. אז ממש רציתי אוזניות בלי חוט. ברור לי שזה לא יהיה איכותי כמו הבאדס. וואי, זה ממש חיכוי. יש כאן קבל להטעין, וכאן יש את האוזניות. אומייגאד, זה ליטרלי כל כך דומה. זה עובד עכשיו. אומייגאד, זה עובד! חיברתי את זה לפלאפון. וואו, שומעים ממש טוב. זה גם טאץ', אם אני נוגעת בזה, אז זה מחליף לי שיר, מוריד את הכל, מעלה את הכל, מחבל לי. אתם שומעים מה שאני שומעת? כן, שומעים את זה. שזה חיסרון, כי אני לא אוהבת כשמישהו שומע איזה מוזיקה אני שומעת, ואני גם לא אוהבת לשמוע מוזיקה של אחרים. בואו נראה אם אתם מזהים את השיר. הדברים האחרונים שנשארו זה שאר הווילונות. לקחתי סך הכל 4 וילונות. וואי, אני כבר ממש מחכה לעשות לכם מבשלים ממיכל ולנסות את כל המכשירים המוזרים האלה במטבח, ואז נראה מה באמת עובד ומה ממש לא. בואו נבדוק מה שלום הקרח שלנו. וואו, יואו, זה מוכן. יואו, זה יוצא בקלות. ממש כיף להוציא את זה. אומייגאד, מלא קרחונים קטנים. בא לי לנסות עכשיו את המכשיר עדים. אני אשים בפנים את הבושם שמן מרוכז הזה בריח קרמים. יואו, זה עובד. יואו, אתם רואים את זה, איזה מגניב. אתם לא יכולים לראות, אבל זה מוציא עדים. כל הסלון בריח הזה. בוא נראה אם זה עובד. כמו שאתם רואים, הספה קצת מלוכלכת, אז איך אני עושה ככה? בהחלט תופס לכלוך, איך. איפה אני אשים את השטיח? נראה לי הכי הגיוני. איפה שהדלת? אופה. יאה! וואי, זה ממש מוסיף. יאה, איך אני אוהבת. שנייה. שלום. היי, שלום. כבר אתה יודע שאני מצלם. זה היה כזה, רגע, בבדיקת המצלמה. אני ניקיטה כבר מזהה מתי אני מצלמת ולוג. What time is it? Summer time. סתם לא. עכשיו השעה 8:15. אני עכשיו אצא לפגוש את בר רוזנברג. אנחנו הולכות לאכול ביחד, כזה דייט בנות. טוב, אז זה הלוק שאני לובשת, אז אני מוכנה לצאת לדרך, אז בואו נצא. טוב, אז אני הגעתי למקום. טן טן טן. שלום, כמה זמן לא נפגשנו. לגמרי. מאז יום העצמאות. נכון. אני עוד נמצאת יותר בסרטונים שלך מאשר בסרטונים של עצמי. באמת, כן. בר עובדת המון, עורכת המון. תקשיבי, אני לפני חודש הייתי בבת מצווה, עדיין לא סיימתי לערוך אותה, את מבינה? וואו, בוא נספר למה הלכנו לאכול מיני המבורגרים. סיפור קטן וחמוד. המבין יבין. אתמול מיכל תיגעה אותי בסטורי הזה שהיא אוכלת מיני המבורגר. זה מגומי, זה לא אמיתי. שיתפתי את זה אליי ואמרתי שמיני המבורגר זה פשוט אהבה ו... אז היא אמרה, תקשיבי, בוא נאכל מיני המבורגר אמיתי ולא מגומי. נראה לי הזמנו אותו דבר. אני לקחתי טלה ובקר וש... אה, לא, אני לקחתי בקר וטלה. אה, וואו, זה ממש שונה ממני. זה שונה לחלוטין. יאללה, מוקבנג. אומייגאד. תמיד שאנחנו אוכלות, בר חייבת לצלם לסטורי את האוכל, ותמיד היא מכינה את זה כזה יפה, שזה ראה אסתטי כזה. עכשיו לפינטרסט. עד שהיא תעלה את הסטורי הזה, האוכל כבר יתקרר. זהו. ייי! עכשיו אני צריכה לערוך את זה. תשמור על הערוץ. ותלחצו על הפעמון. ואם אתם אוהבים את הסרטון הזה, אז תנו לייק, תרשמו בתגובות. שמש. והדבר הטוב של היום...
הוא של אדל מלכה, והיא רשמה: הדבר הטוב שקרה לי הוא שהיום יצאתי לטיול שנתי מהבוקר עד הערב, והיה ממש כיף. איזה כיף. אז אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג, ואל תשכחו לחייך. יפה, הוא זכר. ביי יוש.